שלום לכם שיושבים בבית וצופים בנו. אנחנו מצלמים את השיחה הקרובה, את השיחה הזאת, בבית אביחי. והסיבה שאנחנו יושבים בבית אביחי היום היא, הסיבה למסיבה היא ספר חדש, מעניין מאוד מאוד, הוא נקרא מי באש. זאת הכותרת הראשית וכותרת המשנה, לנרד כהן במלחמת יום הכיפורים. אז אתם, אולי חלק מכם מכירים את העניין שלי באיש הזה, בלנרד כהן, אבל העניין בספר הזה חורג בהרבה מהעניין הפרטי שלי. נציג קודם את כותבו של הספר, מתי פרידמן. שלום מתי, עיתונאי וסופר. זה הספר הרביעי של מתי. אני אזכיר כאן רק את דלעת, שמתבסס על השירות הצבאי שלך במוצב בלבנון כאיש הנחל, נכון? ספר שזכה, גם הייתה לו השפעה וגם זכה לשבחים רבים. מתי הוא יליד קנדה, וזאת עובדה שכדאי להזכיר כשמדברים על היוצר היהודי הקנדי במקור, לנרד כהן. ומה שאתה עושה פה, מה שהוא עושה פה, הוא לוקח את הרגע הזה בזמן. כהן מגיע לכאן ב-1973, תכף נפצח את הרגע הזה. הוא מגיע לכאן כי הוא שומע שפורצת מלחמת יום הכיפורים, ומתי לוקח את הרגע הזה ופורס אותו בכמה אופנים. אחד, איזה משמעות יש לרגע הזה בחיים של כהן? שתיים, איזה משמעות יש לרגע הזה ולקשר הזה עם כהן בזיכרון ההיסטורי של מלחמת יום הכיפורים. אז שוב שלום. שלום קובי. אני, קודם כל, נדבר על הקנדיות שלך. אתה קנדי, עליתי בגיל 17. בגיל 17, אז אתה זוכר את קנדה, אתה גדלת שם, אבל, וזה אבל גדול, אתה לא ממונטריאול כמו מר כהן. נכון, לצערי, אני מהעיר הפחות מעניינת, טורונטו. א', היא עיר פחות מגניבה, מונטריאול היא העיר המגניבה, אבל אולי יותר חשוב מזה, זאת עיר שהיא דוברת צרפתית, היא קתולית, זאת אומרת, יש שם מיעוט בתוך מיעוט מתוך מיעוט, כהן עצמו התייחס לזה, והייתה לזה השפעה על כהן. אבל אף אחד לא מושלם, אתה מטורונטו. ואתה פותח את הספר שלך עם הופעה של כהן בסיני. כפי שהיא מתוארת, ילדות וילדים, בעיתון לעיתון, היה פעם עיתון כזה, הוא עסק בבידור הישראלי. אני אצטט ומשם נמשיך. העיתונאי הוא ציני. כלומר, הוא כותב באופן ציני על הבחור הדיכאוני הזה שעומד מול החיילים ושר, והוא כותב כך. כהן ביקש להופיע לפני לוחמים. הפציפיסט הגדול בא לחיות איתם. מצד שני, העיתונאי מקבל את הכנות שלו ואפילו מתרגש כנגד רצונו בהופעה הזאת, וכותב, הוא מחייך אליהם, הוא אמיתי, הוא מצליח להעביר לחיילים את המשמעות של שיריו. החיילים מצטרפים לכהן בפזמון של So Long Marianne. כהן מציג את השיר הבא, את השיר הזה צריך לשמוע בבית בחדר חם, עם כוסית משקה כשעל ידך יושבת נקבה חמודה. כך כותב העיתונאי בלעיתון, היום זה לא היה נכתב כך, אני מתאר לעצמי. אז 1973, לנרד כהן מגיע לכאן. קודם כל, באיזה מקום בחיים אנחנו פוגשים את לנרד כהן ב-73 שהוא מגיע? כהן מגיע לפה במשבר, וזה חלק מהסיבה שהוא בא. הוא בן 39, הוא מתקרב לגיל 40, יש לו ילד ראשון, תינוק, והוא חי עם אישה בשם סוזן, שזאת לא הסוזן מהשיר המפורסם, זאת סוזן אחרת. והם חיים באי יווני, שנקרא הידרה, כמו שאתה יודע, ולא טוב לו, לא טוב לו בבית, הוא מרגיש כלוא, ולא טוב לו גם במוסיקה, והוא מכריז באותה שנה שהוא פורש, הוא עוזב את הסצנה. הוא כבר כהן, הוא כבר לנרד כהן הידוע. הוא כבר לנרד כהן, הוא כבר מפורסם. והוא עם עצמו אומר לעזוב את עסקי המוזיקה. כן, הוא מכריז שהוא יתייאש, שהוא הולך, וזה מתפרסם בעיתונים, והוא אומר את זה באירופה, הוא אומר את זה בארצות הברית, חוזר לאיש שלו, ומתחפר בתוך המשבר, ואז פורצת מלחמה. ואז הוא כותב באחד הספרים שלו, ועל זה גם נדבר בהמשך, אני מצטט מהזיכרון ובפרפרזה. אמרתי בליבי, מכיוון שמצב היחסים שלי עם סוזן כל כך גרוע, אולי אני אלך קצת ואני אחסום את הקליעים שהמצרים יורים. יש כאן גם משהו אובדני, גם הרצון לברוח מהבלגן של היחסים עם האישה, וגם איזושהי התלהבות ממלחמה.
הייתה לו התלהבות ממלחמה לפציפיסט הגדול, נכון? כן, קודם כל הוא מעולם לא קרא לעצמו פציפיסט, וזה חשוב לדעת, כהן לא היה פציפיסט, הוא לא אהב אלימות כמובן, אבל הוא הבין שלפעמים אלימות היא הכרחית. השיר, אחד השירים הכי מפורסמים שלו, זה השיר הפרטיזן, שזה מין שיר הלל להתנגדות אלימה. זה אגב לא שיר שהוא כתב, זה שיר שהוא לקח מהפרטיזנים הצרפתיים. לגמרי, ושר אותו עד סוף חייו, והגרסה שלו הכי מוכרת, אבא שלו שירת בצבא קנדה במלחמת העולם הראשונה, וזה גם היה חלק חשוב מהזהות של כהן. אז היו לו יחסים מורכבים עם אלימות ועם צבא ועם מדינת ישראל, אבל הוא לא היה פציפיסט, וזאת הבחנה חשובה. אז הוא מגיע לכאן במשבר, הוא מגיע לכאן במשבר שהמדינה נמצאת בו, במלחמה, אולי המלחמה הקשה בתולדותיה, והוא יודע את זה, נכון? הוא בא כדי לעזור. כן, איש במשבר ומקום במשבר, ומפגש מאוד מוזר ומעניין בתוך הקטסטרופה של אוקטובר 73. אני רוצה שנעשה הפסקה קצרה כדי לשמוע שיר, ונשמע כמה כאלה, ואנחנו נשמע שיר שהוא כותב בעקבות הביקור שלו כאן בארץ. הוא לא כותב את זה כאן בארץ, נכון? הוא כותב את זה אחרי שהוא חוזר להידרה, וזה מי באש. דבר. אחת התפילות המוכרות של יום כיפור, זאת התפילה ונתנה תוקף, שמוכר לקהל, וזאת... נתנה תוקף קדושת היום, כי הוא נורא והיום. כן, כך זה מתחיל. בדיוק. כן, צמרמורת. כן, כן. זאת תפילה מאוד, עם המון סמליות והמון תיאורים אלימים. אני בבית הספר למדתי שכתב אותה רבי אמנון ממגנצה, בזמן שקצצו את ידיו או משהו שכזה. זה לא נכון ביותר מסיבה אחת. היום אנחנו יודעים שזה לא נכון, ועדיין התפילה היא תפילה מטורפת, שבה יש גם קטלוג של מקרי מוות. בדיוק. מי באש, מי במים, מי ימות בשנה הקרובה. מי במגפה, מי במחלה, מי וכו'. בדיוק. אומרים לקהל שיושב בבית הכנסת ביום כיפור, שעכשיו מכריעים מי ימות בשנה הקרובה ואיך. מי במים, מי באש, מי במגפה, ויש רשימה ארוכה. זאת תפילה שקשה מאוד לשכוח אותה, והיא כנראה עושה רושם על כהן, והיא מתקשרת ליום כיפור ולמלחמת יום כיפור, ונוצר איזשהו עיבוד בתוך הראש של כהן, שיוצא כשיר כמה חודשים אחר כך. מצד אחד זה מתקשר למלחמת יום כיפור, מצד שני זה מתקשר לכל המוות שהוא עצמו ראה, וגם על כך נדבר. יש כמה תמונות מתוארות מהחוויות שלו במלחמת יום הכיפורים, שהן מצמררות עד היום, ולכן הוא עושה את החיבור הזה. אנחנו תכף נשמע את איה כהן שרה את השיר הזה, וגם היא עושה חיבור לגרסה נוספת של מי באש. אז אולי נזמין את איה ונדבר איתה על כך. שלום איה. היי. מהן שתי הגרסאות הללו של מי באש? הגרסה של מי באש היא תרגום שלי, ואני משלבת אותה ביחד עם ונתנה תוקף בלחן של יאיר רוזנבלום. אז נסביר את זה, כי אנחנו כאן בעוגה רב שכבתית, למרות שאני לא בטוח שהדימוי של עוגה הוא הנכון. יושב כהן בהידרה, אחרי הביקור שלו בארץ, כותב את הטייק שלו, את הגרסה שלו לתפילת יום הכיפורים הזאת. את לוקחת ומתרגמת את הטייק של כהן, ומצרפת לזה גרסה של יאיר רוזנבלום. מתי, אתה גם כותב על זה בספר. ספר רגע על הגרסה הזאת. אני כותב על זה בספר, ואני גם מזכיר את איה ואת הגרסה שלה. רוזנבלום, שהוא כמובן מלחין מהגדולים שהיו פה, מגיע בשנות ה-90 לקיבוץ בית השיטה. קיבוץ בית השיטה במלחמת יום כיפור איבד 11 בנים. ואני מצטט בספר, חבר קיבוץ אחד שאומר שכל שנה ביום כיפור מרחף ענן שחור מעל המשק, כי את הזיכרון הזה אי אפשר למחוק. ורוזנבלום קולט את זה ורוצה להלחין משהו חדש לקראת יום כיפור, והוא מלחין מנגינה לתפילה ונתנה תוקף, שזאת אותה תפילה שנותנת השראה לכהן, והמנגינה של רוזנבלום היום לדעתי היא המנגינה הכי ידועה או הכי פופולרית בישראל, מנגינה שמשלבת חזנות ושירה עברית, מנגינה בעיניי מופלאה, ואיה לקחה את זה ועשתה ערבוב מרתק. את רוצה להגיד במילה למה עשית את זה? למה היה חשוב לחבר את שתי הגרסאות של כהן ושל רוזנבלום? אני מודה, שני דברים. אני מודה שכשהאזנתי לנתנה תוקף בהקשר של העבודה על התרגום, אז
הייתי מופתעת לגלות שאף אחד עוד לא חשב על זה לפניי. ממש חיפשתי ביוטיוב גרסאות. לחבר את שתי הגרסאות. לא הבנתי איך אף אחד לא עשה את זה לפניי, ואז ניגשתי לאדם, בן אמיתי, ואמרתי לו, תעשה את הקסם שלך, ותמצא דרך לחבר את שתי היצירות האלה, ככה שהם יישמעו כמו מקשה אחת. נשמע? ונתנה תוקף קדושת היום, כי הוא נורא והיום, ובוא תנסה מלכותך, ויקום בחסד כיסאך, ותשב עליו באמת, ותשב עליו באמת. מי בעליו, מי במים, מי באש גדולה, מי באפלה, מי ביד שופט ומי ביד תליין, מי יחל מכלה בתשרי, מי בשבט מלכותי, ומי זה קורא היקר. מי בהזיה, מי בחדרה לבד, מי בחיק אהוב ליבה, מי בחפץ חד, מי בעול כבד, מי בנשיקה, מי באבק שרפה, מי בדמעה שקופה, ומי זה קורא היקר. אמת כי אתה הוא דיין ומוכיח ויודע בעת, וכותב וחותם וסופר ומונה, ותזכור כל הנשכחות, ותפתח את ספר הזיכרונות, ומאליו יקרב וחותם יד כל אדם בו. מי על קידוש השם, מי שאינו השם, מי על השנאה, מי מול המראה, מי ביד אחיו, מי בידו שלו, מי סלע עולה, מי במלמול תפילה, ומי זה קורא היקר. ושופר גדול ייתקע, וכל דממה דקה יישמע, ומלאכים יחפזו, וחילורי עדה יוחזו, ומלאכים יחפזו, וחילורי עדה יוחזו. מי ינוע, מי ינוע, מי ברבו,
תודה רבה. רגע, ניקח אוויר רגע. זה היה מדהים. אמרה איה שזה אולי הלחן של רוזנבלום, היא הרי עשתה אליכם, חיבור של הלחן של רוזנבלום והגרסה של לרנרד כהן. היא אמרה שהלחן של רוזנבלום אולי הכי נפוץ היום בארץ. מה קרה לשיר של לרנרד כהן מבחינת סידורי תפילה, למשל? אז זה מעניין, שכתבתי את הספר, זה היה יום כיפור לפני שנה או שנתיים, במניין שאני מתפלל בו בירושלים, החזן שר את ונתן את תוקף, במנגינה של לרנרד כהן, למי באש. זאת אומרת, הוא לקח את המנגינה של כהן, אבל שר את המילים המקוריות. לגמרי. וואו. אז יש תפילה שנכתבת בימי הביניים, והיא נעה בכל העולם היהודי, ומגיעה לאוזניים של ילד יהודי שגדל במונטריאול בשנות ה-30 וה-40. והוא לוקח את הגרעין הזה, וטס ליוון, והווילג' וה-60's, וג'ון בייז, ודילן, ומלחמת יום כיפור, יוצר איזה משהו, וזה מסתובב בעולם, ובסוף חוזר לבית הכנסת. עכשיו, כהן מעדכן את הקטלוג, כמו שאמרנו. באנגלית המקורית, בטקסט המקורי, הוא מדבר על מפולת שלגים, מוות במפולת שלג, הוא מדבר על מוות בסמים, הוא מדבר על מוות מתוך בדידות, לאו דווקא מיתות של תלמוד, אלא מיתות מודרניות. מה אתה למד מזה, מהעדכון הזה, על התפיסה של כהן, את היהדות שלו? קודם כל הוא יהודי במובן העמוק, והוא לא מתכחש לזה אף פעם, אבל אין לו הפרדה בין קודש לחול. הכל מרובב, והוא מוכן לקחת תפילה ולערבב בה כל מיני מרכיבים של סקס וסמים ומין בדיחות כאלה. הרי הפזמון של Who by Fire, בפזמון הוא אומר, and who shall I say is calling? Who shall I say is calling? זה משפט שמזכירה אומרת שהיא מרימה את הטלפון. זה מין משפט כזה מאוד סתמי של חיים בתוך משרד. אז הוא מערבב הכל ויוצר משהו שהוא מאוד אמיתי ומאוד מציאותי, ויש בשיר הזה קדושה, אבל היא מסתתרת. כלומר, אם אנחנו מקבלים את התפיסה שכהן כותב תפילה, מעודכנת לזמן הזה, הוא מדי פעם עוצר את התפילה ושואל את כבודו, מי הוא? למי אני מתפלל בכלל? ואיה תרגמה את זה אייקה. היו לשורה הזאת כל מיני תרגומים. כי זה לא עובר לעברית, זה משפט שלא עובר. יש כפל משמעות, כי המשמעות הראשונה אתה דיברת עליה, והיא המשמעות היומיומית, הכמעט הומוריסטית. מי על הקו? מי על הקו? סליחה, מי אתה? מי כבודו? אבל המילה קולינג היא הרי מילה כל כך טעונה, היא ייעוד וכולי, ומי הוא זה אם זה שיר שהוא כולו קטלוג של מוות, מי הוא זה שאחראי למוות הזה, לא? מי קובע, who is calling the shot, כמו שאומרים באנגלית אצלכם בקנדה, נכון? אתה מוזמן להגיב. כן, זה לגמרי נכון, וזה מקבל זה נהיה מאוד מוחשי בגלל המלחמה. לדעתי, זה לא תיאורטי, מי באש, מי במים, יש דמויות בספר הזה שהגורל הזה מתאים להם, וזה יוצר, זה שיר שלא מתייחס למלחמה, כמו שהשיר הזה המדהים ששמענו עכשיו, אין בו מילה על מלחמת יום כיפור, אבל המלחמה מסתתרת בין כל שורות השיר, גם בגלל כהן וגם בגלל רוזנבלום. כן, כן. עוד דבר מעניין שאתה עושה בספר הזה, אתה הולך לחיילים וחיילות שהיו בסיני, לא רק בסיני, גם בבסיסי חיל האוויר, בכל המקומות שכהן הופיע בהם, ודרך המפגש שלהם עם כהן, שאתה מראיין אותם עליהם, אתה גם נותן מין מניפה כזאת של סיפורי חיילים וחיילות, של הרגע הזה בחיים של האומה הזאת. תבחר סיפור אחד שריגש אותך ותספר לי אותו, או שאתה נושא איתך יותר מאחרים אפילו. כן, אני פגשתי אנשים מדהימים במהלך העבודה על הספר, גם החיילות שירתו בבסיס מקם של חיל אוויר שנפגע ביום הראשון של מלחמה, והן פוגשות את כהן בסוף המלחמה. יש טייסים, יש מילואימניקים ששירתו במין כוח קומנדו מאולתר שנקרא כוח פצי, אולי, אבל אני בקשר עם כולם, אני מסתמס איתם בימים האחרונים, כי הספר יצא ושמרתי איתם על קשר. ולהרבה מהם, הרגע הזה, מעבר למלחמת יום הכיפורים, כמובן, אבל הרגע שהם רואים את כהן במדבר, זה רגע שנשאר אצלם חקוק. זה מדהים, כי זה הרי לא קשור למלחמה.
אבל זה נהיה זיכרון אפילו מרכזי, הייתי אומר, בתודעה הישראלית. כשאנחנו מדברים היום על מלחמת יום כיפור, או שמסתכלים נגיד על עיתון ישראלי שמתפרסם לפני יום כיפור, אז יש את הסיפורים המפורסמים של המלחמה, יש את עמק הבכה והחווה הסינית, ויש את הביקור של כהן. וגם, שזה קצת מוזר, זה לא איזה מהלך מלחמתי, מי שפגש את כהן בסיני זוכר, ואצל האנשים שראיינתי, זה אחד הזיכרונות הכי בולטים, אולי מכיוון שזה היה כל כך מוזר. מה האיש הזה עשה בסיני במלחמת יום כיפור? יש חייל אחד בשם שלומי גורנר, חייל, בשנות ה-70, שלו היום, והוא עבר חוויות מאוד קשות במלחמה בסיני. הוא לא היה מודה, אגב, שהם חוויות קשות, אבל הם נלחמו בסיני. שזה אחד הסימנים לכך שאלה חוויות קשות, אבל לא. כנראה, והוא חוצה את התעלה, ובאיזה לילה חונים בנקודה בצד השני באפריקה, בצד המצרי של התעלה, והוא יוצא עם איזה ג'יפ לחפש בנזין, לא מוצא, חוזר למאהל, האוהל שלהם מורכב ממצנח של טייס מצרי שהם הפילו באותו יום, והוא פתאום שומע, הוא הולך במדבר, הוא מתאר את זה ככה, כאילו שהוא משה שהולך במדבר ושומע קול. והקול הזה הוא הקול של לנארד כהן, והוא שר לאבר, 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 והוא מזהה את השיר, הוא יודע מי זה כהן, מה כהן עושה בצד המצרי של תעלת סואץ, והוא לא שכח את זה לעולם. זה אחד הסיפורים שמופיעים בספר. נדמה לי שאני גם אשאל עליו עוד מעט, אחרי שנשמע את לאבר, לאבר. אתה הזכרת את לאבר, לאבר. זה שיר שהוא כותב בניגוד למי באש, הוא כותב כאן, הוא כותב תוך כדי השהות שלו בסיני. שיר מוזר. אתה פה במלחמה, אנשים נהרגים סביבך, העולם איננו העולם. ואתה כותב lover, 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 come back to me. ובכלל שיר על הרצון לשנות את השם. תספר לי, מכיוון שגם יש לך כמה דברים שאתה מחדש לגבי השיר הזה, קודם כל ספר לי איך אתה רואה את המעשה הזה של כהן יושב פה בסיני וכותב דווקא את השיר הזה. את השיר הזה הוא כותב בבסיס בחצור. כנראה ביום הראשון של המסע ההופעות, אם אפשר לקרוא לזה ככה, הוא הגיע לתל אביב, הוא פוגש בבית קפה בתל אביב, קפה פינאטי, את אילנה רובינה ואת אושיק לוי, סיפור ארוך מסופר בספר, אוספים אותו, מצטרפים אליהם מתי כספי ופופי קרנון. שזה חתיכת הרכב. שוב, אושיק לוי, אילנה רובינה, לצעירים שבכם, זמרת נהדרת, לא מזמן הלכה לעולמה. גם פופיק, הרב מרדכי ארנון, לא מזמן הלך לעולמו, הספקת לדבר עליו איתו לפני שהוא... נכון. ומתי כספי הצעיר בראשית דרכו... בן 23. אבל כבר גאון, גם את זה אפשר להגיד. אוקיי, אז זאת החבורה, אגב, עד היום לא בטוח מי באמת ארגן את זה. כל אחד אומר, אני ארגנתי. נדמה לי שאושיק שם, השבוע... שמת לב שבספר אני פשוט לא מתייחס. אתה לא נוקט עמדה. אבל התארגנה החבורה הזאת. אוקיי. והם נוסעים קודם כל לחצור. לאושיק יש קשרים בחיל האוויר, אז הם נוסעים קודם כל לחצור, ומופיעים. ובסוף הם מופיעים פעמיים, כי יש כל כך הרבה חיילים שרוצים לראות את ההופעה, שלא מספיקים להכניס את כולם לאולם של הבסיס. אגב, כולם יודעים מי זה כהן? כי הוא לא ביטלס. הוא עוד לא... לא ב-73. נכון, הוא עוד לא לנארד כהן של היום, אבל הוא מוכר, כי שנה קודם הוא היה בארץ. הוא עשה 2 הופעות, בתל אביב ובירושלים, והוא היה כבר מוכר. אולי לא כולם הכירו אותו, אבל הוא היה מספיק, גם סלבריטי שבא מחול, גם מי שלא הכיר את השירים שלו, נראה לי רצה לשמוע אותו. וכתבו עליו בלעיתון. וכתבו עליו בלעיתון, כמובן. אז איך נולד הלאבר הזה? אז בין ההופעות, בהפסקה בין 2 ההופעות, לפי הסיפורים של החבר'ה שהיו איתו, הוא כותב שיר. והוא עולה עם השיר כבר בהופעה השנייה, ומתי כספי מנגן איתו, מלווה אותו בהופעה הראשונה של השיר הזה. וזה באמת שיר שגם, כמו מבאש, הוא לא מתייחס ישירות למה שקורה בחוץ, אבל אם קוראים אותו בזהירות, אז מבינים שהוא מדבר על מלחמה. יש בית אחד שאתה תרגמת אותו יפה, אז אולי אתה תגיד שאני לא ארוס את זה מהזיכרון שלי. אני זוכר. שהשיר הזה יהיה לכם מגן. כן. מגן מול האויב. כן. הוא ממש אומר, קחו כמה ממני. השיר הזה, היופי הזה, ההתכוונות הזאת, אומנות, יכולה להגן עליכם מפני הכדורים שהאויב יורה עליכם. בדיוק. ממש להיות מגן, הוא משתמש במילה מגן. אחד האנשים שאתה סיפרת עליהם, אחד החיילים
שאתה מספר עליהם בספר, זוכר את הפעם הראשונה שהוא שומע את כהן שר את זה בסיני. וזאת חוויה מטלטלת. אחרי שנה, אתה מספר, או שנתיים, כהן מקליט את השיר הזה בתקליט. מה קורה? אז החייל הזה, שזה אותו שלומי שהזכרנו אותו קודם, הוא שומע את כהן, כהן יושב לבד בתיאור שלו, יושב על קסדה, ואין סביבו כמעט חיילים. החיילים היו עייפים, ואולי לא ידעו מי זה כהן, והצליחו לגרד אולי עוד 2 אנשים חוץ משלומי, והם שמעו את כהן שר לעבר לעבר. ומה שלומי זוכר? שיש בית שמתייחס ישירות לחיילים, שכהן מזדהה עם החיילים. והוא לא, כשאני דיברתי איתו, הוא לא זוכר בדיוק את המילים, אבל הוא זוכר היטב שהיה בית כזה, והוא מאוד אהב את כהן. לחיילים הישראלים שיושבים מולו. לחיילים הישראלים, היה ברור שהוא בצד שלנו, היה ברור שהוא איתנו. ככה שלומי פירש את הדברים. כמה חודשים עוברים, אחרי המלחמה, יוצא אלבום של כהן, New Skin for the Old Ceremony, והוא שומע את השיר Lover Lover, והבית הזה נעלם. וזה נשאר תעלומה, ושלומי אמר לי שהוא כעס על כהן, כי זה הבית שבלט לישראלים. ואם קוראים, יש כתבה שמתפרסמת בידיעות אחרונות בזמן המלחמה, ומספרים שם את הסיפור שכהן כותב את השיר הזה בחצור, והבית שמצטטים מהשיר, זה הבית הזה שלא קיים בשיר. אז אני עובר על הפנקסים של כהן, ישבתי בלוס אנג'לס, בארכיון של כהן, בעיזבון של כהן, ועברתי על הפנקסים. נתנו לך להיכנס לעיזבון של כהן. זה לא היה קל, זה לקח כמה שנים. מה זה? כן, זה יכול להיות שיחה זה ה-CIA שלמה. שמה, כן. כן, אז אני יושב עם הפנקסים, ומצאתי את הטיוטה הראשונה של לעבר לעבר, ורואים את המחשבות הטריות. השירים נולדים ממש על הדף, והוא מתקן אותם ומשנה משפט פה ושם, ואני מוצא את לעבר לעבר, וזה לא בדיוק מתאים לגרסה שאנחנו מכירים, זה משתנה, ויש בית שלם שלא נמצא בשיר היום, ואני מבין שזה הבית ששלומי שמע, וזה הבית שמצוטט גם בעיתון בזמן המלחמה. זה הבית שהוא שר לעצמו ולחיילים בזמן אמת, ומחק אותו אחר כך. נכון. מה הבית? אז זה הולך ככה, ומהטקסט אפשר להתחיל לנחש למה הוא מחק. אוקיי. ירדתי למדבר, לעזור לאחים שלי בקרב. ידעתי שהם לא טועים, ושצדקם לא רב. אבל עצמות מוכרחות להזדקף וללכת, ודם נועד לתנועה, וגברים חורצים קווים גסים על פני האדמה הקדושה. זה בית שבמקור הוא שר. זה בית שבמקור הוא שר. אוקיי, והוא מתחיל, ירדתי לעזור לאחים שלי. לעזור לאחים שלי, אוקיי, אז זה בלט מאוד לחיילים, כי כשבא מישהו כזה, אז יש, גם זה אולי קטע מאוד ישראלי, באיזה צד אתה? כאילו, אתה איתנו? והוא היה. אז בטקסט הוא אומר את זה בפירוש, אתם האחים שלי, ובאתי לעזור, אז הם מאוד התרגשו מזה, אבל הבית הזה נעלם בין המלחמה להוצאה של האלבום. איך אתה מפרש את זה? למה הוא העלים את זה? למה הוא שינה? הוא שינה הרבה דברים, נכון. אבל תמיד הייתה סיבה. נכון. למה את הבית הזה הוא מחק? אני חושב שזה די ברור שהוא מחפש את המקום שלו בתוך האירוע. והוא בא, הוא באמת בא לעזור, והוא בא כי הייתה לו זיקה מאוד חזקה לעם היהודי ולישראל. היו לו מחשבות, הוא לא חשב לשיר במקור. היו לו מחשבות להתנדב בקיבוצים, נכון. היו לו מחשבות להילחם אפילו. נכון, אני לא בטוח שהייתה מחשבה רצינית שהוא יילחם. זה מה שהוא סיפר. כן, אוקיי. כן. הוא עושה מין דרמטיזציה עצמית קצת, אבל הוא בא נגיד בלי גיטרה. מה שרומז שהוא לא התכוון באמת להופיע, הוא גם לא בטוח שהוא בכלל ידע שמופיעים מול חיילים במלחמות. יש מסורת ישראלית עתיקה שהאומנים יורדים לחזית ושרים, ואני לא חושב שהוא הכיר את זה, זה קרה במקרה. אבל הוא בא כי הוא הזדהה במובן העמוק עם המקום הזה. וכשהוא מסתובב בסיני עם החבורה שהזכרנו, הוא ביקש שיקראו לו אליעזר. השם העברי שלו היה אליעזר. לנארד זה שם נורא קשה להגיד אותו בעברית, זה שם נורא זר, אבל אליעזר כהן זה כל אחד פה, כל חצי מהמדינה זה אליעזר כהן. אז הוא כן מרגיש באיזשהו מובן שזה האחים שלו, אבל לא נוח לו עם זה. גם, אני מבין. ואז הוא שם בבית שהוא מכניס במקום את החיילים ואת האויבים שלהם כשותפי גורל בעצם. קודם הוא מוחק את המילה אחים, והוא מחליף את המילה במילה ילדים.
ירדתי למדבר לראות את הילדים נלחמים, משהו כזה, אז הוא כבר מרחיק את עצמו, לוקח צעד אחורה, זה אחרי שהוא עוזב את ישראל, ואז הוא מוחק את הבית לגמרי, כי אני חושב שהוא חשב אולי לנרד כהן האיש היה בישראל, בצד הישראלי במלחמה, אבל לנרד כהן האומן חייב להיות יותר גדול מישראל ויותר גדול מהמלחמה, והוא צריך מסרים יותר אוניברסליים, והוא לא יכול להתאפס כמישהו שנלחם בצד אחד במלחמה. אז הוא מוחק את הבית, ותוך מעט מאוד זמן מציג את השיר הזה, ואפשר לראות את זה ביוטיוב, יש הופעה בצרפת ב-76, שהוא מציג את השיר הזה, הוא מודה שהוא כתב את השיר במלחמה, אבל הוא אומר שהוא כתב אותו לחיילים המצרים, ולחיילים הישראלים לפי הסדר הזה. וואו, הדרך הוא שלמה, מה שנקרא. הדרך של ההתרחקות מהחוויה האותנטית. אוקיי, עוד תמונה שנשארה לי מאוד חזק, נדמה לי שאתה מצטט שם את מתי כספי, שמתאר אותו, את מתי כספי, עומד עם ליאונרד כהן, ומנגנים את Like a Bird. ספר. אז לצערי, מתי, למרות שגם לי קוראים מתי, מתי השני לא התראיין לספר, אבל הוא כתב באתר אינטרנט שלו זיכרונות מרתקים מהסיבוב עם כהן, והוא מתאר אירוע שהם עומדים בשדה תעופה צבאי, באים צנחנים בדרך לתעלה, הם יורדים ממטוסים, הוא עומד עם לנרד כהן, הם שרים Bird on a Wire, החיילים עולים על מסעיות ויורדים דרומה. נוחת עוד מטוס, יורדים עוד חיילים, Bird on a Wire. שיר, החיילים... פס יצור, ככה. ובזיכרון הזה הם פוגשים את אותם חיילים בסוף אותו יום, והם מרוטשים. הם פצועים, חלק הרוגים, ואושיק זוכר משהו מאוד דומה, יש בלבול קצת מתי בדיוק זה קורה, וגם כהן מתאר כנראה את אותה סצנה, שנוחתים מסוקים עם חיילים פצועים, והוא רץ, הם מורידים את כלי הנגינה ורצים לעזור בפינוי הפצועים, עם אלונקות, להוריד את החיילים מהמסוק, והוא נורא נסער, כהן ככה הוא כותב, ואז אומרים לו, לנרד, אל תדאג, זה מצרים. והוא נרגע. ואז הוא עוצר רגע, והוא אומר, למה אני נרגע? כאילו, זה שאני נרגע מזה שזה חיילים מצרים, זה דם על הידיים שלי. הוא הבין שהוא חצה את הקו יותר מדי, הוא איבד את האוניברסלי, וזה חלק מהסיפור של הבית האבוד. בעיניי זה חלק מהסיפור שלו כיהודי גם. המתח הזה, אני עכשיו הולך להישמע כמו עסקן משנות ה-70, המתח הזה בין האוניברסלי לפרטיקולרי, זה חלק מהיהדות שלו, בין עם בחירה, עם סגולה, לבין המסע של הנביאים לכל העמים. אתה מוזמן להגיב, למרות שאין סימן שאלה בשביל השאלה הזאת. אז אתה צודק. תודה רבה. אני חושב שזה הסיפור הזה בעצם. זה מפגש בין היהודי האוניברסלי לישראלי. יש פה כמה סוגים שונים של יהודים וכמה מחשבות על יהדות, ויש את היהודי שמנסה לקחת את היהדות שלו לעולם ולשיר באנגלית, ולהביא הוא נתן את תוקף לווילג', ויש את היהודים הישראלים שמנסים ליצור חיים לאומיים על חתיכת אדמה בשפה שלהם, קבוצה קטנה מאוד של אנשים, ויש פה שתי תפיסות. אני נוטה לחשוב על זה כיהדות, כקבוצת ביקורת שלנו. כיהדות בנפרד, לא בלי, אבל בנפרד מריבונות. עכשיו אני זוכר שאתה קנדי. משהו בדת, במקום של הזהות היהודית בתוך הנפש, אצלו מזכיר לך את הדברים שאתה גדלת עליהם? כן, כן. אני הגעתי לפה בגיל 17, ומהר מאוד, גדלתי בטורונטו, כמו שאמרנו, שזה מקום די מנומנם, וזמן קצר אחרי שעליתי לארץ, באתי ב-95, מצאתי את עצמי במוצב בלבנון, במצב מזרח תיכוני הזוי, במין משבר כזה מקומי מהסוג המוזר ביותר, והתחושה של להיות קנדי שצונח לתוך המקום הזה ברגע של משבר, זה חוויות לא זהות, כן, אבל אני יכול... אני בפני עצמי חשבתי שאולי גם זה חלק מהמוטיבציה שלך להתעסק בביקור הזה. אני אצטט שיר שתכף נשמע אותו. כולם, אתה דיברת על לבנון, ואתה דיברת על הפער בין תחושת החייל בשדה לבין איזשהו סיפור גדול. כן, כולם יודעים שהספינה שוקעת, וכן, כולם יודעים שהקפטן, שרב החובל, שקרן. איה קורם. Everybody knows.
ככה זה עובד, כל אחד יודע, המשחק מכור זה רק עוד סיבוב, המלחמה תבוא וגם אחריה הטובים יפסידו שוב ושוב. ככה זה עובד פה בקרקס, אני נשאר אני, העשיר פטור ממס, אתה מתמודד. ככה זה עובד. ככה זה קורה, הספינה שוקעת, ככה זה עובד, הקברניט נרצח, ככה זה פשוט איך שהמסכה נקרעת, בכיכר בכמה יריות אקדח, ככה זה עולה וזה אף פעם לא נגמר, תמיד אתה רוצה מה שיותר מדי יקר, אתה לא לומד שככה זה עובד. ככה זה עובד הדבר הזה בינינו, ככה זה עובד גבר ואישה, ככה זה עובד, אתה היית נאמן לי, חוץ מאיזה לילה, 2 או 3. ככה זה עובד אחרי ההופעות, תמיד היו כמה נשים שרצית רק לראות, בלי הבגדים, ככה הם יורדים. ככה זה עובד, ככה זה עובד, אחד עולה שני יורד, ככה זה עובד, ככה זה עובד, ככה זה עובד, העיקר לא לפחד, כי ככה זה עובד. ככה זה עובד, צריך לחיות הרגע, ככה זה עובד, דאגות עושות קמטים, ככה זה עובד, אתה תחיה לנצח, אחרי שורה קטנה בשירותים, ככה זה עובד, הדיל מסריח, זה עדיין אחמד מערבב תתיח, עליו אתה עומד, ככה זה עובד. ככה זה עובד, המחלה תבוא ממילא, ככה זה עובד בכניעה רכה, ככה זה עובר החיים האלה, רק באש צולבת או בכל דממה דקה, ככה זה עובד, זו השיטה, יהיה מכשיר קטן על כל מיטה, כזה מין שמודד, כמה זה עובד. ככה זה עובד, עכשיו כבר הסתבכנו, השמועות ברקע לא חשות, מכל ישראל בירושלים, זהו סוף החדשות. ככה זה עובר כל פעם קצת, רק עוד מבט אחד בלב הזה המקומט, לפני שניפרד. ככה זה עובד, ככה זה עובד, ככה זה עובד, אחד עולה שני יורד, ככה זה עובד, ככה זה עובד, ככה זה עובד, העיקר לא לפחד, כי ככה זה עובד. ככה זה עובד, ככה זה עובד, אפשר להתעודד, שככה זה עובד. Everybody knows של לנרד כהן, בתרגום של איה קורן, ככה זה עובד, כולל היריות ההן בכיכר. גיור כהלכה. בהחלט, צריך להבהיר, זה שיר שלא נכתב סביב מלחמת יום הכיפורים, השיר הזה, אבל הוא בהחלט, הייתי אומר,
שגריר מייצג נאמן של אגף שלם בכתיבה של כהן, שאיננה הכתיבה האישית, המיוסרת, המלנכולית, האוהבת, התשוקתית, שאנחנו נוהגים לייחס לו, אלא כתיבה שמדברת על העולם, על המצב. יש לו שיר שנקרא The Future, שהוא אומר, העתיד הוא רצח, אני ראיתי אותו. הוא מדבר על מנהיגים וכולי, שלא לדבר על קודם ניקח את מנהטן, קודם נכבוש את מנהטן, ואחר כך, שהוא בעצמו אמר שזה שיר שמתאר תודעה של טרוריסט. אני מנסה להבין מי האיש שיושב פה עם כל הראייה הזאת, העולמית, האוניברסלית של העתיד, שנמצא כבר כאן. והוא יושב שם במלחמה, יושב פה במלחמה, איך הדברים האלה מתחברים? אינני יודע. כהן אמר פעם שאומרים, הוא אומר, אומרים שאני פסימיסט, וזה לא נכון, כי פסימיסט זה מישהו שמפחד שירד גשם. אני כבר רטוב. והוא אומר, אנחנו כבר בתוך הקטסטרופה. והגישה הזאת, לדעתי, מסבירה למה הוא מצליח בסיני. מה הקשר בין הזמר הזה, ששר באנגלית, לחיילים הישראלים שרובם לא יודעים אנגלית? וחלק גדול מהם, לדעתי, לא יודעים מי עומד מולם, אבל זוכרים חוויה מאוד אמיתית ומאוד חזקה, ורואים את זה בתמונות. קורה שם משהו חשוב, והסבר אחד אפשרי, הוא שהאווירה שלו, ההבנה הזאת שלו, מתאימה למלחמה. הוא לא מכיר את החיילים, הוא לא יודע עברית, הוא לא יודע איפה הוא נמצא, אבל הוא יודע משהו מאוד עמוק על העולם ועל מצב האדם בתוך העולם. זה שהוא בסיני, ליד הר סיני, זה משמעותי מבחינתו? אני חושב שכן. אם מכירים את השירים שלו, אז מבינים שיש המון שמות תנכיים בתוך השירים. בבילון, בבל, כמובן שיר בהללויה, יש את הסיפור של דוד ובת שבע, ויש עוד המון דוגמאות. אז אני הבנתי ממך מהספר, למדתי, שכהן בביקורו כאן ב-73 מופיע על משחטת, על אוניית קרב ששמה בת שבע. נכון. אני בטוח שבמוח הקצת הזוי שלו, צריך להגיד גם, הסמים הם, אני לא בטוח שהוא השאיר אותם בהידרה, כשהוא בא לכאן ב-73, אני לא בטוח, אני לא יודע. כן, אז במוח הזוי שלו, יכול להיות שהעבר וההווה מתחברים עכשיו ברגע ההיסטורי הקשה הזה. אני חושב שכן, וכמה שנים לפני המלחמה, ב-64, אם אני לא טועה, הוא נואם מול הקהילה היהודית במונטריאל, ואפשר למצוא את זה ביוטיוב, והוא יורד עליהם. הוא מסביר למה היהדות הצפון-אמריקאית, וספציפית הקהילה שלו, איבדה את הדרך, וכבר לא יודעת מה זה לדבר עם אלוהים, וכבר אין נבואה, ואין נביאים, וזה הכל מין פולחן ריק. והוא אומר שפעם היה לנו, באנגלית הוא קורא לזה vertical seizure. הייתה לנו וואו. התקף אנכי. אנכי. והוא מדבר על סיני, לדעתי. הוא מדבר על מעמד הר סיני. הזה. כן, בדיוק. מין חוויה אנכית. והוא אומר, אנחנו היום כולנו אופקיים. ואני חושב שבמשבר שהוא היה בו, ב-73, במשבר האישי, הוא חיפש את ההתקף האנכי, ואיפה אפשר למצוא דבר כזה אם לא בסיני? כן, ואני חושב שחשוב גם טיפה להרחיב כשאנחנו מדברים בבית אביחי, שאנחנו מכירים גם את ההיגיון ואת המוטיבציה ואת הרצונות שעומדים מאחורי חלק גדול מהפעילויות פה. אז אני קצת ארחיב. לי נדמה שההתחלה שלו, אם אני צריך לעשות ציר כזה, הוא מתחיל בביקורת מאוד גדולה על היהדות בת זמננו. הוא מדבר גם על זה, כפי שציינת בצדק, שאין את תחושת הקדושה ותחושת הנבואה, תחושת ההשראה. הוא מדבר את זה אפרופו החבר'ה של שנות ה-50 וה-60 הצעירים. הוא אומר, אנחנו היינו צריכים איזשהו דיבור רוחני, לא תלמודי, לא הלכתי, משהו של הרגש והיהדות של זמננו הקנדית, אבל לא רק, לא השכילה להציע לנו את הדבר הזה. ואני מרגיש שככל שעוברות השנים, והוא הולך ומתבגר, הוא הולך ומחבק את היהדות אל תוכו. אני חושב שזה נכון, ואפשר ממש לראות את זה בסוף חייו, לאן הוא חוזר. יש את השיר הידוע מהאלבום האחרון שלו, You Want It Darker, ובשיר הזה, זה שיר מאוד מעניין, אולי לא ניכנס אליו, אבל אגב, תרגמת אותו? כן, אבל לא פרסמתי, ויש סיבות לדבר. הבנתי. אוקיי. אבל בשיר הזה יש מילה אחת בעברית, והמילה הזאת היא הנני. עניין נדיר אצל הילד,
אצל מישהו שהיה ילד, שהיה לו סבא רב, שהיה מושיב אותו על ברכיו, והיה קורא לו קטעים מספר ישעיהו. כן. ובכל אופן, המילים האלה, הסיטואציות כן. הסיטואציות אבל התנ"כיות השפה לא. נוכחות בהמון מהשירים, מקין והבל וצפונה ודרומה, אבל מילים בעברית כמעט אין. אוקיי, כן. אבל אתה מדבר על You Want It Darker? כן, אז את המילה הזאת שר מישהו אחר בשיר, שר חזן. מי זה החזן הזה? קוראים לו גדעון צלרמייר, והוא החזן של שער השמיים, שזה הבית כנסת שכהן גדל בו, זה לא הבית כנסת שהוא גדל בו, זה הבית כנסת שהמשפחה שלו ייסדה. אבא של כהן היה נשיא בית הכנסת, וזו המשפחה של כהנים, משפחה חשובה בקהילה של שער השמיים, שעד היום קיים במונטריאול, ושהוא חזר בסוף חייו. לאן הוא חזר? הוא לא חזר להידרה. הוא לא חזר לבודהיזם, הוא גר במנזר בודהיסטי המון שנים. הוא לא חזר לווילג', הוא חזר לבית כנסת. הוא חזר לחזן מבית הכנסת במונטריאול, והוא זמן קצר אחרי שהשיר הזה יצא, הוא נקבר גם בבית קברות של שער השמיים במונטריאול ליד אבא שלו. הוא מעולם לא שינה את שמו. אגב, שינוי שם, ועל המצבה שלו כתוב לנרד בעברית, לנרד באנגלית, אליעזר בעברית, ככה קראו לו. זאת אומרת, הטענה הזאת של היהדות לא הצליחה לענות על צורך של הדור, של אמצע המאה ה-20, ראשית הלכה והתפתחה אצלו והלכה והשתנתה, ובעצם, במובן מסוים, הוא התייצב לספק את הצורך הזה של הדור. הוא סיפק טקסטים שהם צלילה לגמרי עכשווית לתוך מה זה להיות יהודי עכשיו, ולמות במפולת שלגים ומבדידות, ולא במוות תלמודי. כן, הוא לא רק התלונן. הוא ניסה למלא את החלל. נכון, נכון. הוא לא רק התלונן, הוא גם עשה דברים. כן. ספר לי על המפגש שלו עם אריאל שרון. את המפגש ממש רואים בכריכה של הספר, שזה הופעה של כהן בצד השני של תעלת סואץ. אגב, כהן חצה את התעלה והגיע למפקדה של אריק. באוטוביוגרפיה של שרון כהן לא מוזכר. לא מוזכר. התקשרתי לגלעד שרון, לשאול אם אולי שמע משהו, כנראה שכהן לא עשה רושם גדול על אריק, ורואים בתמונה. כן, בתמונה שאתה שמת על יתירת הספר. שזו תמונה נהדרת של צלם שקוראים לו יעקבי דורון, הוא היה קצין תצפית שהגיע, גם סיפור שלם איך הוא הגיע להופעה, צילם תמונה מאוד מפורסמת וידועה, אם ראיתם פעם תמונה מהסיבוב של כהן בסיני, כנראה שזאת התמונה. יש בה גם את אריק וגם את כספי, ומאחורי כהן עומדת אילנה רובינה, ורואים בתמונה, הם מסתכלים שאריק מדבר איתה. הוא לא מקשיב לכהן. עומד לידו ליאונרד כהן, והוא לא מקשיב לו בכלל. הוא שם לב לאילנה רובינה, וכנראה שהייתה סיפור. יש לומר שאילנה רובינה הייתה גם זמרת נהדרת, וגם אישה מאוד מאוד יפה. הוא כנראה התעניין בזמרה, אריק. אבל, כלומר, לא נוצר ביניהם קשר. לא נוצר ביניהם קשר, למרות שכהן כן מתרשם מאריק. כהן מזכיר את אריק. הוא היה צריך להגיד שחלק מהספר מבוסס על כתב יד מאוד מיוחד, שכהן כתב ולא פרסם מעולם. ושאתה חושף בפעם הראשונה. שאני חושף בפעם הראשונה, כן. שבעצם זה ניסיון ראשון שלו, שהוא זנח אחר כך, כן. לעשות עיבוד ספרותי לחוויות שלו כאן בסיני. בדיוק. זה אחר כך הסתנן כקטעים בודדים, שאפילו חלקם היה לי העונג לתרגם, קטעים נפלאים בעיניי. זה נקרא סוף חיי באומנות, נכון? אבל הוא מתאר שם את אריק. איך הוא מתאר שם את אריק? הגנרל, אני לא זוכר בדיוק את המשפט, הוא אומר, פגשתי את הגנרל הגדול, ארי המדבר. ארי המדבר, הוא מתייחס לשם שלו. כן. נדמה לי שאתה מצטט גם שהוא מתייחס, הוא מתרשם מאוד מהויטליות שלו, מכוחות החיים שיש באריק שרון. לגמרי. I want your job, he says. אני רוצה את העבודה שלך. הוא קצת מקנא בו. אני חושב שכן. יש לו עניין עם מלחמות ומדים וצבא ועוצמה, והוא מספיק חכם כדי שיהיה לו לא נוח עם זה, אבל זה קיים לגמרי. ושוב זה מעניין גם מבחינה נוספת, מהבחינה של הסיפור הישראלי. כלומר, היחס של כהן, לא רק ליהדות שלו, אלא גם למקום הזה, שהוא מופיע בו ב-72, שהוא מופיע פה ב-73 מול החיילים. אגב, צריך להגיד שכשהוא יוצא בפעם הראשונה מקנדה, כאדם צעיר, ירושלים זה אחד המקומות הראשונים שהוא מגיע אליהם, וזה ממש הבטחה שהוא הבטיח לעצמו. יש לו קשר עמוק למקום הזה. לישראל ולמדינת ישראל. ו-82, מלחמת לבנון, אריק שרון הייתה מבחינתו של כהן נקודת שבר ביחס שלו לישראל.
זה אותו אריאל שרון שהוא פוגש, 9 שנים אחר כך, הוא יוביל את המהלך שמרחיק מאוד את כהן מישראל. אתה מוזמן להרחיב. נכון, יש שיר שאני מצטט חלק ממנו בספר שיר כתוב, שלא הולחן, מספר שנקרא Book of Mercies, שזה מין גרסה של כהן לספר תהילים. ספר מוזר ומאוד מעניין. מדהים בעיניי. כן. והוא כותב שם, הוא פונה לישראל, וזה מין נבואת זעם על ישראל. ישראל, ואתם המכנים את עצמכם ישראל. ככה הוא כותב בשיר. הכנסייה שמכנה את עצמה ישראל, והמרד המכנה את עצמו ישראל, וכל אומה שנבחרה להיות אומה, אין אחת בכל חלקות האדמה הללו ששייכת לכם. כולכם רק גנבי קדושה, כולכם במלחמה נגד החמלה. מי אומר זאת? הוא מדבר נגד כל השתלטות על פיסת קרקע בשם איזושהי זכות, אבל המוטיב החוזר הוא ישראל. כן. אתם גנבי קדושה. כן, בדיוק. וזה יוצא אחרי מלחמת לבנון, ואני בטוח שכהן היה מתכחש לכל קשר לאירועים שהם חדשותיים, אבל אני חושב שזה לא מקרי. אבל זה כן עוזר לי לסרטט, יחד איתך, איזושהי תנועת מלקחיים, איזה מין איקס כזה. בו בזמן שהקשר שלו ליהדות הלך והתחמם, הלך ונהיה אינטימי יותר, והוא גם עבד בזה, כמו שאתה אומר, הקשר שלו לישראל הלך ונעשה בעייתי יותר, והדברים הגיעו לשיא, אני חושב, ב-2009, כשהוא בא לכאן להופעה האחרונה, זה לא היה מאוד ברור שהוא יבוא להופיע פה בכלל, נכון? נכון, ואני חושב שבכלל יש לו, הוא חושב שיהדות זה מין מסר חי ומפחיד של תקשורת בין אלוהים לאדם, ומאוד קשה לו עם בית כנסת, בניין שמישהו צריך לממן ולשלם על החימום בחורף, ומדינה רגילה שצריכה לגבות מיסים ולהעמיד צבא ולדאוג לביוב ובתי ספר. הוא לא חשב שזאת היהדות, אני חושב שהיה קשה לו עם המציאות. ישראל מייצגת ניסיון להביא את היהודים למציאות, והוא לא אהב את זה. אני לא מסכים איתו. אני חושב שזאת הייתה הבעיה. הוא חשב שיהדות זה משהו אחד, ואנחנו בישראל מנסים לחיות חיים יהודיים רגילים, כולל הכל, וזה מלוכלך, וזה מכוער, וזה מסובך, ואנחנו עם ידיים מלוכלכות, והיה לו מאוד קשה להתמודד עם זה. הוא היה מוכן להופיע בארצות הברית, מדינה עם ידיים יותר מלוכלכות מאיתנו, משלנו, אבל בסוף, פה... אני רק אומר לגבי 2009, שהייתה השאלה, הוא בסוף הסכים להופיע, בהתחלה הוא רצה להופיע במקביל ברמאללה, נכון. זה התברר שאי אפשר, ואז הוא הופיע והכריז על כך, שהוא יתרום חלק מאוד גדול מההכנסות של המופע, לטובת ארגון המשפחות הישראליות פלסטיניות השכולות שפועלות למען שלום. נכון, היה לו מאוד קשה להתייחס למקום הזה כמקום רגיל, סתם מקום שאפשר להופיע בו. זה היה חלק המקום הזה המיוחד בשבילו לטוב ולרע. זה חלק מהמיוחדות שלו, כשאתה שם את המקום הזה ליד באמת הבן אדם בא מבחינתו להילחם עם החיילים ב-73, אתה מקדיש לזה ספר, הוא יושב, הוא שוכב על הרצפה, הוא אוכל מנות קרב, הוא מתעקש לחיות כמו החיילים, וכשהוא עוזב, אתה אמרת, אנחנו מתקרבים לסיום המפגש שלנו, אמרת שכשהוא עוזב, אז יש לו כוחות מחודשים ליצירה, אחרי שהוא מגיע לכאן עם החלטה לעזוב, אז דווקא החוויה הזאת פה נותנת לו כוחות מחודשים לסיבוב, לחלק השני של הקריירה שלו כאדם כותב ומופיע. כן, אני חושב שהוא באיזשהו אופן, וזה די מוזר, כי בדרך כלל החיפושים האלה לא מצליחים, אבל הוא מצליח להגיע להתקף האנכי שהוא חיפש. אנחנו לא יודעים בדיוק איך זה קורה, כהן אף פעם לא תיאר את הפעולה הפנימית שלו, אין לנו יומנים שמסבירים, נאבקתי עם הרעיון הזה, ואז הלכתי לשם וכתבתי את זה, אז אנחנו לא באמת יודעים, אבל אנחנו יודעים שלפני המלחמה הוא הכריז שהוא פורש, וכמה חודשים אחרי המלחמה יוצא אלבום מופת. וקורה עוד משהו כמה חודשים זמן קצר אחרי המלחמה. נולדת בת. נולדת הבת שלו. כן. כלומר, אם הוא מגיע לכאן... זה גם היה קשור למלחמה. אז תסביר לי, כי הוא מגיע לכאן מתוך מריבה עצומה עם סוזן. נכון, הוא מפרט על זה בכתב יד שלו. וכשהוא חוזר, אתה מצטט אותו, כותב, אשתי שוב יפהפייה. כן. לא שאני השתניתי, פשוט אשתי שוב יפהפייה, וכמה חודשים אחר כך נולדת ביתו לורקה. לורקה, על שם המשורר הספרדי. המשורר הספרדי שהשפיע עליו רבות. זאת אומרת, זה חידש אותו, לא להמון זמן, צריך להגיד. לא. עם סוזן, אני מתכוון. אבל זה חידש משהו, אתה יודע מה זה מזכיר לי קצת? זה דבר אולי אפילו היום להגיד. הרבה פעמים שאתה יוצא מהלוויה, כשאני יוצא מהלוויה, יש לי תיאבון עצום. אתה ראית את המוות, אתה רוצה לטעום מהחיים.
אולי כדי להרחיק, הוא כדאי להוכיח לעצמך שאתה עוד פה וכולי. ככה נדמה לי שהוא יוצא מהמקום הזה. למרות שהוא כל הזמן מחפש את רחל. ספר לנו, יש לך קטעים שאתה נותן בספר הזה, רציתי לקרוא, אבל אין לנו זמן לזה, אבל הוא כותב לעצמו את סדר היום שלו בתל אביב, באיזה חדר כזה עלוב באיזה מלון, עוד לפני שהוא יורד לסיני, והוא עושה את זה ומחפש את רחל. הוא עושה את זה, הולך לבית קפה לחפש את רחל. ומי זאת רחל? רחל היא דיילת שהוא מכיר שנה קודם. בביקור שלו בישראל, ונוצר ביניהם קשר, ואותה הוא מחפש כשהוא חוזר. היא גרה היום בלוס אנג'לס, ניסיתי לדבר איתה, היא לא הסכימה, אבל יש לנו כמה ציטוטים שלה מכתבות שהיו בעיתון. היה דיבור שהוא רצה אותה יותר משהיא רצתה אותו. יכול להיות. ככה היה דיבור כזה, שהוא ממש היה וזה ברור מהכתב יד שלו מאוהב עם, כמו שאומרים באנגלית, עם העקבים מעל הראש. כן, הוא מחפש אותה נואשות בתל אביב, לפני שהמלחמה מסיחה את דעתו ושואבת אותו למשהו קצת יותר מסעיר. וגם זה חלק מהביוגרפיה המורכבת של היוצר הגדול הזה, שהוא כאן לגמרי מאוהב באישה שהוא מחפש, והוא חוזר להידרה, והוא לגמרי מאוהב באישה שהוא עושה איתה עוד ילדה. גם את זה צריך להגיד. כן, הוא אמר, וזה ציטוט שלא התפרסם, ושאני מפרסם אותו פה, שהוא בעצם, הוא לא התייחס אחרי למלחמה כמעט. הוא מדבר על זה קצת באותה שנה. הוא לא מתייחס, הוא לא כותב כמעט. הוא לא כותב, הוא לא מתראיין על זה. אוקיי, ומה אתה מצאת שהוא אומר? הוא אומר, כאיש מבוגר, הוא דיבר עם סילבי סימונס, שכתבה הביוגרפיה הנהדרת של כהן, והיא שאלה אותו על המלחמה, והציטוט הזה לא נכנס לביוגרפיה, אבל היא נתנה לי לפרסם אותו, שהוא הסביר בעצם בפעם הראשונה, ואולי בפעם היחידה, איך המלחמה הזאת השפיעה עליו. הוא אומר שחזרתי להידרה, חזרתי לגינה הקטנה שלי, ורציתי להשקיע בה, הבנתי מה יכול לקרות בעולם, הבנתי את האלטרנטיבות, לפרק זמן מוגבל. זה גרם לו לרצות לטפח את הגינה שלו, אז הוא חוזר לאשתו, והיא פתאום יפהפייה, ונולדת בת ויש את הבן, וזה לא מחזיק מעמד, אבל המלחמה נותנת לו חיים חדשים ביצירה שלו. יכול מאוד להיות, אנחנו לא יודעים, אבל יכול מאוד להיות שבלי מלחמת יום כיפור לא הייתה לנו את הללויה, ולא הייתה לנו את Everybody Knows, ולא היה לנו את Anthem, ואת Anthem שתכף נשמע. החיים שלנו התרבותיים היו אחרים. כן, כן. השיר שאיתו נסיים, המנון, פעם שאלו אותו מה השורות שהוא הכי גאה בהן. בדרך כלל היה מטאטא. לא, נדמה לי שזה משהו אחר. שאלו אותו, מה השורות שהיית רוצה לכתוב? אז הוא אומר, כתבתי אותן כבר. ואלה השורות שהן בליבו של השיר הזה. סדק. בכל דבר יש סדק, אחרת לא היה נכנס אור פנימה. שזו אמירה קבלית לחלוטין. קבלית, חסידית, לגמרי מהעולמות היהודיים. אני חושב שבסיפור הזה המלחמה היא הסדק. אנחנו נשמע עכשיו לסיום את איה שרה את ההמנון הזה, שהוא באמת שיר... הייתי רוצה להיות בצבא, שזה ההמנון שלו. אמרתי עוד מילה אחת לפני שאנחנו נפרדים. נניח, איך אתה יוצא אחרי הפרויקט של הספר הזה שונה ממה שנכנסת אליו, אתה אישית? אני חושב שלא צריך לחכות את החיים של לנארד בכל הפרטים שלו, אבל אני חושב שהוא מדריך טוב לאדם המתבגר. ואני גדלתי עליו בתור יהודי קנדי, אין לנו הרבה אלילים אחרים, זה מה שיש לנו. ואני חוזר אליו, אני בן 43, וכשחוזרים ללנארד, אז אתה מבין כמה הוא חכם, הוא תמיד כמה צעדים לפניך. אני ממש מרגיש שבסוף חייו, הוא כבר היה כמעט אדם מואר. ואז הוא הלך. טוב, הנה הספר החדש של מתי פרידמן, מי באש, ליאונרד כהן במלחמת יום הכיפורים. אני מקווה שיותר עשינו לכם תיאבון מאשר סתמנו לכם את החידות, כי תמיד זאת הסכנה במפגשים האלה. מתי, תודה רבה. תודה רבה, קובי. ועל הספר הזה הנהדר, ואיה עם ההמנון לסיום. תראי בחוץ,
היום עלה, תתחילי כאן מההתחלה, מה שהיה את יכולה לשכוח את הכל. המלחמה לא תיגמר היום, יונה תמה לא תשתחרר היום, גם האמת לא תאמר היום, היום כמו אתמול. צלצלו פעמונים ללב פועם ועקשני, הכל נסדק, נסדק סדקים קטנים, האור צוחק בפנים. ביקשת סימן, סימן נשלח, הלב שלך עוד לא שכח, החבל דק, משכת מתח, את עלולה ליפול. כבר לא תוכלי להתחבא, האש הזו שוב לא תכבה, הנבלות לקחו הרבה, אבל עוד יש לך קול. צלצלו פעמונים ללב פועם ועקשני, הכל נסדק, נסדק סדקים קטנים, האור צוחק בפנים. עכשיו שקט ורק הטוב, כל פעימה כמו אגרוף, הלב שלך ישוב לחוף, ישוב כמו ניצול. צלצלו פעמונים ללב פועם ועקשני, הכל נסדק, נסדק סדקים קטנים, האור צוחק בפנים.